Alors, l'imoun chez la tête Vav Nissan, Pesach, ואנחנו יום למחרת היום. אז תורה פה, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו ושולם. הנה ידוע שגדול השלום, כמו שדרשו אבותינו זיכרונם לברכה, שלא מצא כמו מצא, הקדוש ברוך הוא כלי המחזיק ברכה, אלא השולם. אלא מצא בדרך כלל היא עגולה, שזה גם כן מרמז על השולם. וגם אנחנו יושבים כולם סביב המצא, וזה מרמז על השולם. ולכן לא מצא הקדוש ברוך הוא מלשון מצא כלי המחזיק ברוכה אלא השולם. ומה שהשולם מחבר תחי הפכים, שני הפכים, כמו שתרשו רבותינו זכרונם לברכה, בפסוק עושה שלום, עושה שולם במרומיו. כי זה המלאך מאש וזה ממוים. שהם תחי הפוכים כי מוים מחבי אש. והקדוש ברוך הוא עושה שולם ביניהם ומחברים יחד. והוא בחינס יויסף, כי יויסף מחבר תחי הפוכים, חסודים וגבורויס. לקח נאמר ביוסף, ויבא יוסף את דיבתם מרואה, אשר הוא בחינת גבורות, כי שמאל דוחה את אחי אנוכי מבקש. הוא בחינת חסודים, כי ימין מקרבת. וכתיב ביוסף הוא השוליס. יצחק, זה בדיוק מה שלמדתי אותך אתמול, הצדיק לפעמים דוחה. ולפעמים הוא מקרב. הוא כתיב, כמו שאמרתי לך, רבי ישראל לפעמים היה מקרב אנשים בחמימות, ולפעמים זה, וזה, יש בחינות כזה בצדיק. כשהוא בחינת השלום, ויוסף הוא השליט, שהוא בחינת גבורויס. הוא המשביר לכל עם האורץ, וזה בחינת חסודים. אז הוא המשביר וגם הוא השליט, יש מורה ואהבה. ונאמר אצלו, ויקחו לפניו אורך, ופרש רושי, אב בחויכמו ורח ושוינים, שהוא מוכין דגוסלוס וקוטלוס, שהם בחינס חוסודים וגבורוס כידוי. בחינס קידוש השם. כי קידוש הישם הוא גם כן בחינס חסודים וגבורוס. כי מסחילו הוא נתלהב בשלהוסין לרחימותה. נתן, הם נמו. וזה בחינס חסודים, ואחור כוח מסגו בעיר על גיצרוי, ומוסך את נפשוי למוס על קידוש אוי שם, וזה בחינס גבורויס, שזהו בחינס שולם, בחינס יוסף קונה, ולכך אפילו פושע ישראל, הערו את נוף שם למוס על קידוש השם, כי ישראל עלה במחשבה תחילה, וכולי. וואי, ספגם. אפילו פושע ישראל, אך שעדיין הוא מכונה בשם ישראל, יש להשם יסבורך, תענו גודל ממנו. כמו שדחשו ישראל אשר בך את פער, וכשרוצים להפחיד אותו מבחינת זו ישראל, שהיא בחינוס וו כנודה, ואי אפשר לכרותו בלו וו שנייה, שהוא בחינוס יוסף, נוסון, ותכף, קוקו ממי, ותכף הוא ביד נתעורר בו, בחינה זו למסור נפשוי תנן. פירוש, כי כל אחוז מישראל, אפילו פושע ישראל, כל זמן ששם ישראל נקרא עליו, כי נקרא פושע ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא, ומאחר שנקרא אדוין בשם ישראל, שהוא בחינוס וו כנל, על כן יש בוי בחינת יוסף גם כן, כי וו אי אפשר לקרויסו בלא וו שנייה. היינו שישראל, שהוא בחינס וו, מקושר בו וו שנייה, שהוא בחינס יוסף. נמצא שכל אחד מישראל מקושר בו בחינס יוסף, שהוא בחינס שולום, בחינס קידוש השם כנל. ועל כן תכף כשרוצים להעבירו על דת חס ושולם להפחידו מבחינת ישראל מתעורר בו תכף בחינת יוסף שבקושר בישראל שהוא בחינת מסירת נפש על קידוש השם דהיינו של הובין לרחימותה זה של הבד אהבה והתגברות על יצחו למות על קידוש השם שזהו בחינת שוילוהם מחינוס יוסף קונו אז פה הוא אומר שכל יהודי ויהודי מתי שיש לו את החס ושולם את ה...
ניסיון של אוי נתן של קידוש השם, אז יש חלק ממנו שהוא מוכן עם לשבור את היצר שלו למות על קידוש השם, ויש חלק שני שהוא מוכן לעשות את זה מאהבה לקדוש ברוך הוא. ולא כן, זה נקרא שכל ישראל צדיקים, כי יש להם כולם את בחינת יוסף, שהיא הבחינה שורי. כלל האלוהים, שיוסף הוא בחינת שורים, והשורים הוא כלי שעל ידו בו יבוא כל ההשפעות והברוכס לישראל. וכוונו עשו ישראל שמו בזה, כדי שיוכל כל אדם הישראלי לדבר דיבורים של קדושי לפני השם יזבורך, ומשהו קדושי חוכמה, כי החוכמה נקרא קדושה כדודה. וזהו כשאדם מדבר בתורה ותפילה, בחוכמה ושכל, הוא מבין ושומע מה ידבר, נקרא קדושי, ויש להשם יתברך תענוג גדול מזה, כי נבנה מזה מויכין, שהיא עדיין, שהיא חוכמו, והדיבור שהיא בחינת ירושלים, וזה בחינת בונה ירושלים. כי ירושלים הוא בחינת דיבור, כמו שכתוב, הוא מלכי צדק מלך שלם, ותרגם אונקלוס מלכת ירושלים. וצדק הוא בחינת הדיבור, כמו שכתוב, צדק תדברון, והשם הוא בחינת מויכין, כידוע. אמוס הוא נבנה כשנדחה ישראל, רוצה לומר מי שהיה נדחה מבחינת ישראל, והתת כונס, ונעזור לענייננו שעל ידי השוילם יכול לדבר דיבורים דקדושי ובטהור כנול, והשם הוא בחינו מחבר שני הפוכים כנול, היינו חסודים וגבורויס, היינו הוויות שהוא חסודים, כמו שכתוב יומם יצווה השם חסדוי, ואלוהים הוא גבורויס, כי אלוקי, כי אלוקים הוא מלכוס, כמו שכתוב, ואלוקים מלכי מקדם, ודינה למלכות הדינה, ולכן גם כן נאמר ביוסף, ובלבלדיך לא ירים איש את ידו, ואת הגדב ידו, הוא בחינס מויכין, כמו שכוסוב, שאו ידיכם קודש, וקודש הוא רישיס, ורישיס הוא חוכמה מוחה, ורוגלו הוא בחינס גוי ורויס, כמו שכתוב, צדק יקראו לרגלוי, וצדק הוא הדיבור, והדיבור הוא בחינס גבורויס, כמו שכתוב וגבורת החידה ברו נמצא, שכתוב אצל יוסף חסדים וגבורות נמצא, ויוסף הוא השולים מחבר תחי הפוכים ליאס איכוז, ויבוא ישועות וברוכוז בגשפיות ובגשמי וברוך הדיוס, כמו שכתוב ושאפתם מים מססון ממעייני הישוע, ותגם ומכן ועשו תקבלו נולפן חדה, היינו על ידי, עשו על ידי התשוע, יבוא תורה ואולפן חדן, עד הבורא יתברר לכן אחד לפי מדרגתו, לכל אחד לפי מדרגתו. וזה פירוש הפסוק, השם עוז למויתד השם יברך את המומה שלום, היינו כמו שפרש ראשי, כשהשם יברר ברכות על ידי הכלי השלום, אז היא עוז שהיא בחינת התורה גם כן למויתן, היינו ותקבלון אולפנה חדת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. טוב חברים, צריך לזכור מכל זה שהשלום הוא מאוד יקר.